שלום לכולם, שמי משה. היום אנחנו נלמד לזהות IP של מחשב. המחשב שלי זה Windows XP משופר. נכנסים להתחיל, אחר כך למי שיש XP אז הוא מחפש שורת פקודה. למי שזה 7 הוא פשוט רושם CMD ומוצא את זה. עם מי אתה מדבר? ואחר כך רושמים IP config, ואז יש לכם את ה-IP שלכם. זה ה-IP של האינטרנט שלכם, אם אתם צריכים למשחקים או משהו. זה ה-IP address, ה-IP של המחשב שלכם, וזה, ואז יכולים לזהות איפה אתם והכל. זה ה-IP של הראוטר. נגיד זה ה-IP של אינטרנט, אתם יכולים להשתמש במשחקים. נגיד לי יש לי פה שרת, יש לי פה שתי שרתים שאני בונה לבד, הנה כמו זה, יש לי אפילו תמונה של זה, קילר מין סיטי, זה השרת. זה שרת שאני משתמש בנפקס ששיפרתי אותו, וזה שרת מגה מניה שאני בונה לבד, זה מגה מניה ישראל, זה שרת שלי. אם אתם רוצים אני יכול לתת לכם את ה-IP ואתם צריכים המאצ'י בשביל זה. להתראות, שיהיה לכם